רבותינו זכרונן בברכה השוו את פעולת המלח בדומה לפעולת האש. בשר חי שנמלח ושהה במלח 18 דקות והגיע למליחות רבה עד כדי כך שהאדם סולד מאכילתו, ואחר כך נתנו את הבשר עם גבינה שנמלחה בתהליך דומה לזה של הבשר זה לצד זה. אם הבשר והגבינה יבשים הם מותרים על ידי הדחה בלבד. אם הבשר והגבינה לחים אינם שמנוניים, כל אחד מהם נאסר כדי קליפה. עליו לקלוף את מקום המגע והשאר מותר. אך אם בבשר או בגבינה יש שומן, שתי החתיכות הן הבשר והן הגבינה אסורות באכילה. יוצא אשכנז מחמירים לאסור בבשר או גבינה מלוחים שבאו במגע גם אם אינם שמנוניים, ועוד מחמירים לאסור באופן שמליחות הבשר והגבינה מועטת, ואין הכרח שיגיעו למליחות יתרה, אלא שבמקרה זה של מליחות מועטת, כשקיים הפסד מרובה, יש להקל על ידי הדחתם של הבשר והגבינה. אם רק אחד מהם נמלח והשני נשאר תפל, כלומר לא מלוח, נוטל קליפה מקלף רק מהתפל, ואילו את המלוח מדיח בלבד, הועיל ואין בכוח התפל להיבלע במלוח כלל. במקרה זה שאחד מהם מלוח והשני תפל, יש לפנות למורה הוראה שיורה לפי העניין, שכן הדין משתנה עם המלוח למעלה והתפל למטה, או להפך בהתאם לכלל תת הגבר, כלומר שהתחתון המלוח גובר על העליון התפל ומבשלו. ציר שבא במגע עם גבינה, הגבינה נאסרת בשיעור של כדי קליפה, ואולם במקרים של הפסד מרובה ראוי לפנות למורה הוראה. ומהו ציר? זהו הנוזל האדמדם שנפלט מהבשר לאחר פעולת מליחת הבשר. נוזל זה המעורב עם מלח נקרא ציר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.